שלום, הגעתם לרמזי עבד רמזי משפע יששכר, סניף יבנה. אינני זמין במלאי כעת. אנא השאירו הודעתכם לאחר יישמע הברכות. רמזי, זה ניסים. אנטולי. אתה כבר שבועיים מסנן אותי, תחזור אליי באמא שלך. או אליי, נו לא משנה. מישהו יודע איך לקלף קלמנטינה? קלמנטינה אחת לא אכלתי מאז שנעלם לנו הרמזי. זה תנאים זה? תכף נגמרת העונה? אלוהים נותן קלמנטינות למי שאין לו רמזי. בסדר. טוב, אוקיי. בוקר טוב לכולם, בוקר טוב לכולן. מה קורה? לא אכלתם ארוחת בוקר היום? לא, נו, רמזי היה מכין לנו ארוחת בוקר. למה לזרוע מלח סתם ככה? גם היה זורע מלח על החביתה. אתם כבר שבועיים, גייז, שבועיים אתם באווירת הנכאים הזאת. ותסלחו לי, עם כל הכבוד, לעובד אחד שלא עובד איתנו, אני חושבת שאתם טיפי מגזימים. מה זה? מה זה? כבר שבועיים יש פה טפטופים, אפילו הסופר בוכה. כן, הסופר בוכה? הוא מתגעגע לרמזי. הסופר לא בוכה, הסופר הוא יציקת בטון. מה זה? נו, מה זה? למה זה מלוח אבל?